אהלן, מה נשמע? שלום. שלום, תגידו שלום לאלון. זה שלום אלון, אלון. הוא חבר טוב שלי, והוא אוהב סטארקראפט גם. נכון, מה נשמע אלון, יוסי? בסדר, אני שותה קולה. תספר על עצמך בינתיים. טוב, אז אני קניתי סטארקראפט ישר שזה יצא. התחלתי לשחק פרוטוס כי זה מה ששחקתי בסטארקראפט אחד הומו. תקופה ארוכה. מאז עברתי לרנדום. ונראה לי שעכשיו אני אהיה שחקן זרג במשרה מלאה. הופה, איזה גבר, הוא אמר משרה מלאה על משחק מחשב, אתם כבר אוהבים אותו. איזה ליגה אתה, אדון אלון? בעיקרון דיימונד, לאט לאט לדעתי נראה לי נעלה למאסטר עוד מעט. כן, איזה מקום אתה בערך? 30 ומשהו. סבבה, סבבה, יופי, יופי. אז אלון הצטרף אלינו כי הוא חבר שלי ואני אוהב אותו. זה משחק של אלון, הוא משחק פה זרג. מסתכל עכשיו על הבסיס שלו, ומה תכננת לעשות במשחק הזה, אלון? טוב, תכננתי בעיקרון ללכת כמה שיותר קרוב למה שהידרה עושה, אוקיי. שזה גז, ספיד לינגס, קצת מאפ קונטרול, ו-BM. ואז זה... לא, על זה נוותר, ואז ללכת על כמה שיותר מוטליסקים ולנסות לשחוק את השחקן טרן. אוקיי, זה מה שאתה עושה בדרך כלל נגד טרן? כן, אין ממש ברירה אחרת, שום קומבינציה נורמלית לא עובדת נגד הגזע המטומטם הזה. איזה אים בהם, נכון? כן, ככה זה שיש להם יחידה שהיא בסיסית והיא ריינג'ד, והיא נגד האוויר והיא נגד קרקע והיא נגד הכל. טוב, בוא לא נתבכיין יותר מדי, כי משום מה אנשים לא אוהבים את זה, כי הם אוהבים לעשות את זה לבד, ולא כשאנשים עושים את זה בסרטונים באינטרנט. לך תבין אנשים. בכל טוב, מקרה, לא בסדר. הפול שלך פה, עשית 14 גז 14 פול, ותלך על ספידלינג מהיר, ואז בטח ישר באיזה 21 אתה תבנה את האקספנשן שלך, נכון? פחות או יותר, אני כבר לא זוכר, אבל נראה לי שכן. בסדר. ומה הכי חשוב כזרג? בוא נלמד אנשים. מה הכי חשוב? לא לשכוח לעשות אינג'קטים. אוקיי. זה דבר מאוד חשוב. מאפ קונטרול זה מאוד חשוב. צריך לזכור שזרג זה גזע אדפטיבי, זאת אומרת, הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, הוא צריך להתאים את עצמו. למה שהיריב עושה, אז כל הזמן צריך לעשות סקארט, כל הזמן צריך לראות... איפה אתה עומד מול היריב, אוקיי. ולהגיב בהתאם. אוקיי, אני כבר רוצה לציין לטובה את האוצר מילים שלך שהרבה יותר רחב משלי, כי אני אומר הרבה קאקי בדרך כלל בקאסטים. אוקיי, אפשר אוקיי. גם להגיד קאקי. אוקיי, אתה מוזמן להגיד קאקי כמה שתרצה. אוקיי, ליריב קוראים אייקה וואקס. איקה וואקס, כן, הוא חבר שלי. הוא חבר שלך? עשינו פה... הוא חבר שלי. משחק אימונים כזה. הוא חבר שלי. הוא הולך על פוראקס. לא, הוא הולך על טנקים. לא, עם... אוקיי, זה פקטורי, זה פקטורי, סליחה. חזלי. פרי רקס, פקטורי. והנה הגז השני שלו. אתה בינתיים עם האקספנשן שלך, עלה כבר. והנה האינג'קט שלך, על הזמן. לא, הנה, אתה פספסת את האינג'קט שלך ב-5. 5 שניות. 6 שניות. 7 שניות. לא, אל תספור. לא, אתה עושה סקריפט אומר, יצאתי דביל. אבל גם הוא היה מאוחר, אלון, תפסיק להיות נוב. אוקיי, מה אתה בונה פה? המון משתדל. דרונים, המון דרונים. לא משהו מיוחד. למה אתה לא בונה ביינינג נסט אפילו בשלב הזה? מתי אתה בונה ביינינג נסט בדרך כלל? כי אני מניח שאתה הולך לבנות. אני בונה ביינינג נסט. בהתחלה, בדרך כלל, אני לא בונה את הביינינג נסט. אני אוקיי. קודם מעדיף להוציא את הספייר. קצת היה לאג, מה אמרת? אלא אם כן אני רואה שיש באמת יותר מדי. אני מעדיף שלבנות ספייר לפני הביינינג נסט, אלא אם כן אני יודע שמגיעים המון מרינים. אלון, הפכת... עכשיו אני, כל הזמן אני דואג לעשות פוק עם הזרקניקס שלי במעלה הרמפה, לראות מה אני יכול לתפוס. מעלה הרמפה, אוקיי. כן, אני מנסה לראות כמה מרינים יש לו, לתפוס אולי יש לו טנק, לראות את הטק-לאב, מנסה לראות כמה שיותר מידע, אני גם כמובן מכניס את האוברלורד ככה בסביבות ה-6-7 דקות, פעם זה קצת מאוחר. כן, אני רואה אותו. בשביל לראות מה הוא עושה. אם אני רואה שיש יותר מדי מרינים, אז אני אבנה ביינינג נסט, אם לא, אני קודם אלך ללר, ואז אבנה ספייר. מה שאמרת עכשיו זה חכם. לצערי, חצי מזה לא שמעו.
כי היה קצת לאגים באינטרנט, אבל נזרום עם זה, אתה יודע למה? Because I'm crazy like that. אתה יודע. בסדר, אין בעיה. בסדר, אז אוקיי. בנית Evolution Chamber, מה אתה מתכנן לעשות איתו? לשדרג את הלינקים. לינקים משודרגים טובים נגד רוב הדברים שיש לטרן בהתחלה. אוקיי. אז אני פשוט אנסה להדוף את המתקפה הראשונה עם כמה שיותר לינקים משודרגים, ולהשקיע בהגנה, בכלכלה שלי כמה שיותר. אוקיי, הנה, אנחנו רואים שהוא מתחיל להתקיף, אם אנחנו מתואמים במשחק. כן. ואתה עכשיו הרמת לייר, ובינתיים, הנה, אתה מתחיל לבנות זרג לינקס, אתה סופליי בלוקט. קורה, קורה. זה רק מוסיף לכמה גבר אתה ברגע שאתה תעצור את זה. כי כולנו יודעים שתעצור את זה, כי אחרת לא היינו מביאים את המשחק הזה. משהו כזה. כן, אוקיי, אז בואו נראה. הנה, הולך להיגמר הסופליי בלוק. יצאת קצת נוב. למה? סתם, כאילו כי את הסופליי בלוק באותו זמן. אבל לא נורא. הנה, הקווין הזאת שלך היא... אוי, סוראונד מאוד יפה עם הזרילינגים שלך. הוא מוריד את הטנקים, את כל המרינס. הוא פשוט היה בסופליי דיסאדוונטג' פה, אני חושב, למרות הסופליי בלוק שלך. אבל זה היה אחלה של סוראונד. אין פה, אין מישהו שיגיד שזה היה סוראונד לא טוב. כן, זה היתרון בלינגים בהתחלה, כל עוד לא מגיע יותר מדי מרינים. אין סיבה לביילינג זו משהו אחר. אתה צודק. אוקיי, בינתיים אין לך ביילינג, אז אני רואה שאתה כבר עם ארבע גזים בדרך, השלוש הנוספים, ביחד, ובטח ברגע שיהיה לך גז אתה תוריד את הספייר. נגיד, כאן הטעות שלי, וזו טעות די חמורה, זה שיש לי 35 לינגים שהם לא יעשו הרבה. אוקיי. ו-21 רונס, זאת אומרת, הטרן עליי בהרבה בכלכלה. נכון. ויש לי את כל המסה האדירה הזו של הלינגים שאין לטעם. בינתיים. נכון, נכון. הנה, אתה בא פה עם הלינגים, אתה הולך לתפוס את הטנקים האלה, שזה יפה כן, מאוד. אני... בדיוק, כי אם כבר עשיתי את הלינקים האלה, צריך לעשות איתם משהו. יפה מאוד, שני טנקים הלכו, אתה יכול אפילו לנסות להתקיף את הבסיס, אתה עושה את זה, אבל הוא יעצור אותך פה, וכן, טוב, אני חושב שהלינקים האלה דווקא היו שוו את זה, שווים את זה, אבל עוד טעות קטנה זה שאתה מייצר עכשיו עוד 12 לינקים, אבל בסדר, תשמע, אתה לא כזה, כמה דרונים יש לך, יש לך 30, זהו, עקפת אותו, כן. זה לינקים לביטחון, כן. הלינגים האלה יצרתי כי ראיתי שהוא מתכוון לצאת. כן, אוקיי, סבבה. זה היה מין פלקס כזה, אבל עכשיו אני כבר מוציא את הספייר, מוציא עוד דרונים, אז זה נראה בסדר. בסדר גמור. גם מה שחשוב לשחקני הזרג זה הקריפ ספרד. ככל שיותר מוקדם תראו מתי הוא מגיע, יהיה יותר טוב. וככל שאתם יותר מהירים על הקריפ, כמובן שזה יותר טוב. בסדר גמור. אנחנו רואים שהוא דווקא... מראים את האקספנשן שלו. כן. כן, הוא לא בנה אותה לאורביטל והוא לא בנה אותה שם, לא יודע. כן, זה גם טעות, עדיף תמיד לבנות את זה לאורביטל קודם, כי אז מרוויחים את האנרגיה. כן, זה נגע שואף, כן, נכון. טוב, הנה אנחנו רואים שהוא אבל כן מתכונן להתקיף. הפעם הפלייסמנט של הטנקים שלו לא מאפשר לך לעשות סראונד עם הלינגים. ומה קורה איתך? יש לך פה ביילינג נסט שעוד שנייה יהיה מוכן. בפרודקשן אתה עוד שנייה תתחיל לבנות כמה מיוטז, כמה שתוכל. תסתכל על ה-APM שנייה, לא מביך אותי עם ה-APM, לא רע ה-APM, סבבה. ועוד מה... כשבונים מוטה דיסקים, כדאי גם לדאוג שאתה לא supply, לא תהיה supply block, כי הם לוקחים קצת יותר supply מבינגים ודרונים. כן, שתיים, נכון. וגם לאסוף כמה שיותר גז בשביל להוציא כמה שיותר במכה. נכון. זה לא כל כך יצא לי הפעם, אבל חשוב להשתדל. כן, נראה לי שיש לי אפצ'י. וואו. בבקשה. טוב, אני אמשיך להחמיא לאלון על זה שהקריפספרד... קריפספרד. הקריפספרד שלו יפה כמעט כמו הפנים שלו. תודה רבה, יוסי. ואתה בונה פה 1,000,000,000 ביילינגים ברגע שהוא מתקיף בעמדה לא משהו, אבל יהיה לך פה מספיק בשביל להתמודד פשוט ב... כן, זה שוב גם... באוטמאס. המלכה שלי פשוט התפרקה לך. אוי, הנה ביילינג, אוי, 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 הם סתם נתחנים כי אין לך את הספיד, לא נורא. אוקיי, זה מצב קצת קשה עם הארבע טנקים זה האלה. זה מצב מאוד קשה. Okay. כאן כבר הייתי די מיואש, כשראיתי מה הטנקים עושים. אוקיי.
אז פה לקחתי אחורה, ניסיתי להוציא כמה שתי יחידות, כן. לתת לפרודקשן של הזרג להוכיח את עצמו. וכאן בניתי בעיקר על המוטות שיצליחו לתפוס את להוריד הטנקים את מאחורה הטנקים, בזמן שהוא כן. מקרב את המרינים. כן. הטרן פה משחק מאוד יפה, טרן, וצולב לך כן, בכמה הוא בכלל לא אוברלורדים. מבין מה הוא עושה. אבל בשלב הזה כבר נשאר לו מעט מדי, כן, מעט מדי מרינס. מעט מדי מרינים, אז אני כבר כן, אכנס והנה. עם המוטות. כן, גם הוא הרג את רוב המרינים שלו עם הטנקים, שזה חבל. אבל בסדר, זה קונטרול כבר מאוד קשה בכל רמה, לא רק ברמה הזאת. וכן, ההתקפה הזאת, עצרת אותה, שזה יפה מאוד. כן, אני... הטרן בשלב הזה משתי בסיסים, יש לו שלוש ברקסים סך הכל, ושתי פקטוריז שזה מעט מדי, כן, לכן גם כן, נראה רואים שהמקרו שלו מחליק לגמרי. לי. והנה בדיוק כשאני אומר את זה, הוא שם פה ארבע ברקסים. כן, תשמע, בחרו לו אידיוט לגמרי. תגיד, הוא מהארץ? כן, הוא ישראלי. נחמד, נחמד. הוא גולש בזרגלינג.co.il? אולי, אולי. גם יש לו, אני לא יודע אם זה בכוונה או לא, אבל יש לו פה שתי ריפיינריז עם SCV-1 באקספנשן, אבל נוב. לא, זה לא, מקווה שהוא זה... יסתדר לזה. כן, זה... אין מצב שזה בכוונה. טוב, בוא נמשיך לראות מה קורה איתך. אתה ממשיך כן, לבנות בשלב הזה מיות, אני אז... לוקח לו את הטנקים שמנסים לברוח, זה תמיד כן, חשוב. כן. כמה ובשלב מרינס הזה מגיעים. כבר הייתי אמור מזמן להתרחב. טרן על שתי בסיסים מול זרג על שתי בסיסים זה לא נעים. את סדר אלון מותר לטעות, אתה גם מפספס אינג'קטים ולא ציינתי את זה עד עכשיו כי התאפקתי. אז אני מתנצל. אל תתנצל, אלון, אני נוב ענק. טוב, נוב יסי, אתה שחקן בסדר גמור. נוב ענק. כאן אני כבר אל תעבוד, מתחשט. אלון, אל תעבוד על הצופים שלנו. אם יש לי משהו אחד, זה אמינות. סתם לא, מה זה, אין לי אמינות. אבל טוב, בסדר, אני די טוב. כן, תמשיך לדבר, סליחה. כן, פה גם המקרו שלי כבר מתחיל להתחלק קצת, אין כן, מה אתה לעשות, נוב ככל ענק, שהמשחק כן. ממשיך יותר קשה להתחיל, אז עכשיו אני מנסה להיכנס פה עם המיוטות, להתחיל להציג קצת לטרה. תוריד את הארמורי, לפני שבטל, תוריד את הארמורי, תוריד את... אוי, הוא ביטל, אבל זה היה יפה עדיין, הסטארפורט הזה גם לא יעלה רוב הסיכוי. כל המרינס שלו... יפה שהוא לא עושה סטים, אני הייתי עושה סטים אבל לכמה מרינס קדמיים, כי חבל, הוא סתם איבד את הסטארפורט הזה. לא נורא, אבל לא נורא, רק זה כבר יונט קונטרול ברמה מאוד גבוהה. שוב. חשוב לדעתי שביטלתי פה את הארמורי, ככה שהתורים יהיו... כן, דחית את התפורים, נתן לך עוד הרבה זמן עם המיוט אז. בוא נראה אם הוא בונה אותה בכל מקרה, לא. זה יכול לקרות, יכול לקרות שאתם גורמים לשחקן לעשות טעות קטנה כמו לוותר על בניין אחרי שהרסתם אותו, והנה אתם רואים הוא אפילו לא בונה חדש, וזה באמת קונה לך ממש הרבה זמן עם המיוט הזה. הרבה... הנה הוא גם לוקח את הבסיס השלישי שלו. טוב מאוד, כן, הבסיס שלישי יש גם לו שלי לוגו גם. מוזר. בונה, יש לבחור הרבה ניצחונות. כן, יש לו המון ניצחונות יותר, כן. לדעתי 750. והוא גם דיימונד. כן, עדיין. אמרתי את זה קודם. סליחה. פה המלכות שלי קצת התבלבלו, אז הן זוכרות להן באמצע המפה. איך אתה עושה אינג'קט אלון? כאילו אני לא יודע, אבל בוא נגיד לכולם. מה זאת אומרת? איך אתה עושה את האינג'קט שלך? יש הרבה שיטות. אני לוחץ על המינימט עם ה... שם את כל הקווינים בעוד קי אחד, ופשוט לוחץ על האינג'קט ועל המינימט על ההאצ'רי. אני אדגים לכם. לוחצים עם כל הקווינס שלו פה ב-4. ולוחצים V, והריבועים, בדרך כלל זה יהיה לכם ירוק, הריבוע הגדול הירוק במפה. הנה אתה כאן עם המיוטז, והוא עם צבא ענק. וואו, אלון, אתה ממש מאחוריו בסופליי. חייב לבנות כן, בוכתה של זה. זרגניגים עכשיו. צולף פה בטנקים לא רע, כן. לצלוף מה שאפשר בלי להיכנס בכדור הזה כן. למרינים. בוא נראה מה השדרוגים שלו 1-1. השדרוגים שלי 1-0. כן, 1-0. יש לך העתק למיוט הליסקים עוד שנייה נגמר, והוא מוביל פה בסופליי, וזה אותו כן, מצב כמו מוביל. קודם. ועכשיו כן, רק שעכשיו יש לי ביינינג ספיד. כן, זה הרבה יותר טוב על הקריפ, הנה כן, נתן לי... אוי, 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 הוא שורד עם די הרבה מרינס, כולם בהלף נמוך אבל, הקווין שלך מתה, והנה המיוט הבאים, וכן, יכולים ללכת ישר על המרינס במצב כזה, וזה יפה מאוד לראות. זה היה שוב התמודדות מאוד יפה, כן, באת כאן בסופליי ניסיתי להגיע מאחורה עם דיסאדוונטג', מוטות. כן, יפה מאוד אלון,
מפרגן לך, גם כי אני אוהב אותך וגם כי זה היה ג'נואנלי טוב. כאן חסרים לשחקן טרן הרבה מאוד מדיבקס, אין לי מושג למה כן, הוא ייצר עד עכשיו. הוא מוזר, הוא לא ייצר בכלל, אני חושב, אני לא ראיתי אחת עדיין. ועכשיו הסופליי כבר התאפל.